במסכת שבת דף כ' א' עמוד ב', הסוגיה של חנוכה, שם מצאנו ביום הראשון מדליק שמוינה. אבל כבר לפני כן כתוב שהמהדרין נר לכל אחד ואחד. החידוש הירים שואל, קודם צריך להגיד מה ההלכה, איך מבצעים אותה, ואחרי זה לומר מהו המהדר, מה כדאי שהוא יעשה. אבל פה כתוב קודם מהדרין, ואחרי זה כתוב יום ראשון מדליק שמוינה. כך דעת בית שמאי. ובכלל יש לשאול המהדרין, הלשון הזו לא מצאנו בשום מקום בשס. בדרך כלל רוצים לציין מישהו שמחמיר על עצמו במצוות, אומרים המחמיר. מי שמחמיר על עצמו, לא המהדר. אז מהו שאמרו פה המהדרין? אומר החידוש ירים, המהר"ל גילה לנו סוד, המספר 7 תמיד מציין טבע, המספר 8 תמיד מציין מספר שהוא מעל הטבע. ביום הראשון מדליק שמוינה, זה לא הולך עלינו, זה הולך על הקודש ברוך הוא. ביום הראשון הוא מדליק למעלה את המספר 8, את הספרה הזו, שזה הנהגה של מעל הטבע, הנהגה של ניסים, לא הנהגה של טבע. ביום הראשון הקודש ברוך הוא מדליק 8, הוא מדליק את המספר 8, את צורת ההנהגה הזו של העולם. 8 ימים, חנוכה, זמן שכל כולו נס מעל הטבע. והמהדרין, הדרל מלשון הדרבי, אם אתה רוצה להחזיר את זה לעצמך, אתה רוצה גם כן להיות מושפע, אז תעשה מה שכתוב, תדליק נר לכל אחד ואחד. אבל המדליק ביום הראשון, מדליק ביום הראשון 8, זה הולך על הקודש ברוך הוא, הוא ביום הראשון הולך למעלה, מדליק את צורת ההנהגה של העולם, שהיא הנהגה של מעל הטבע. ואם אתה רוצה להיות שותף, אתה רוצה ליהנות מזה, אז תעשה מה שביקשו, תדליק נר. אז ימים נשגבים, ימים חשובים עד למאות, אבל כמו שאם אדם מסתובב בבורסת היהלומים, הוא לא יהיה עשיר מזה, אלא אם כן הוא יעבוד שם. כך אם אדם רוצה ליהנות מהימים האלה של חנוכה, ולהיות מושפע מההנהגה הזו של מעל הטבע, הוא צריך לעבוד. הוא צריך להיות קשור לחנוכה, הוא צריך להיות קשור לימים הנשגבים האלו, הוא צריך להתמיד בתורה. הוא צריך להתעלות, צריך לעשות משהו מיוחד מעל הטבע שלו, והוא יזכה להנהגה מעל הטבע גם כן. ימים חשובים עד למאוד, נזכה עם ירצה השם כולנו, שנראה בפועל את ההנהגה הזו של מעל הטבע. ביום הראשון הקודש ברוך הוא מדליק 8, הוא מדליק את המספר 8, ואיתו הנהגה על טבעי.